שלום לכם, ברוכים הבאים למצעד פעלולי המכוניות של Hot Wheels בפארק Hot Wheels שבאיטליה. אז קדימה, הדקו חגורות, יוצאים לדרך. במקום הרביעי פעלול חד במיוחד. סיבוב חד באמצע נסיעה. ואל הפעלול הבא שלנו, התחמקות מסוכנת. במקום השני, פעלול של נסיעה על הצד עם שני גלגלים באוויר. ועכשיו לפעלול שכולנו חיכינו לו, המקום הראשון. הגיע הזמן לראות את הפעלול הזה שוב. טוב חברים, אנחנו קרובים לסיום. אני שמח ששרדנו ביחד את המסע המטורף הזה, אבל לפני שנפרדים, בואו נראה יחד עוד כמה פעלולים מצוינים שלא נכנסו לרשימה. נתראה בפעם הבאה, Hot Wheels.